שלום וברוכים הבאים החדש בשם הגוף והנפש, כאן אבי אדלדוביץ'. אנחנו ממשיכים עם גיא קורן. גיא, ערב טוב. אתה מומחה לדיקור סיני ורפואת צמחים, נכון סינים? צמחים סינים. גם למדת בארץ וגם היית בסין כ-10 חודשים, נכון? 18 חודשים. והיית בקליניקה בסין, נכון? בבית חולים. בבית חולים? איפה? בצ'נדו. בצ'נדו? בצ'נדו זה בעצם דרום... ערב, סיצ'ואן, נכון? אוקיי? ואתה מטפל באנשים גם כן בדיקור וגם כן ברפואת צמחים. וקודם כל, תספר לנו איך נדחפת ללמוד את המקצוע הזה? מה דחף אותך? כי בעצם אתה כבר עוסק בזה הרבה שנים, נכון? למדתי להיות חשבון. הסיפור מצחיק, סבתא שלי עליה שלום אמרה לי, למה אתה עושה את זה? איך לחפש משהו שאתה אוהב? והתגלגלתי לרפואה סינית.